ברוכים הבאים למערכת החדשה של דורבל. בסרטון זה תוכלו לראות כיצד לקבוע בקלות מועדי ביקור, לדעת מי הדיירים שנרשמו לביקורים ולנהל את תהליך ההשכרה בקלות ובמהירות. לכניסה למודעת הדירה החדשה שלכם, לחצו על הלינק במייל שנשלח אליכם. בעמוד הדירה, היכנסו לפרופיל החדש שלכם על ידי לחיצה על כפתור התחבר בפינה השמאלית עליונה של המסך והכניסו את כתובת המייל שהשתמשתם בה לפרסום המודעה. הסיסמה שלכם היא מספר הטלפון שהשתמשתם בו לפרסום המודעה. כעת, כשאתם מחוברים כבעלי הדירה, יופיעו לכם שני כפתורים מתחת לתמונות הדירה שיאפשרו לכם לנווט בין מודעת הדירה, אותה רואים הדיירים, לבין אזור מועדי הביקור שאותו רק אתם יכולים לראות. לחיצה על כפתור מועדי ביקור תאפשר לכם לקבוע מועדי ביקור נוספים ולראות מי נרשם אליהם. להוספת מועד ביקור, לחצו על כפתור הוסף מועד, ביחרו את התאריך, את שעות הביקור הרצויות ולחצו על אישור. זהו, הוספתם מועד ביקור חדש, אליו יוכלו להירשם הדיירים. במודעת הדירה, הדיירים יוכלו להירשם לביקור במועדים שקבעתם ללא כל צורך בתיאום טלפוני. לאחר ההרשמה, יישלח לדיירים מייל עם כתובת הדירה המדויקת. לדיירים שלא יוכלו להגיע למועדים שקבעתם, תהיה אפשרות להירשם לקבלת עדכונים על מועדי ביקור חדשים שתקבעו בעתיד. בכל רגע, ובעיקר לפני תחילת הביקור, תוכלו להיכנס לאזור מועדי הביקור במודעת הדירה שלכם ולראות את מצב הנרשמים, כדי שתדעו למי לצפות, או כדי שלא תצאו מהבית לחינם במידה ולא נרשם אף דייר. אנו ממליצים לוודא עם הדיירים שנרשמו כשעתיים לפני הביקור, על מנת לוודא שהם אכן מגיעים. שיהיה בהצלחה והשכרה מהירה.